34 חברי כנסת בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. אני קובעת כי הצעת חוק איסור צריכת זנות עברה בקריאה שנייה וקריאה שלישית ונכנסת לספר החוקים של מדינת ישראל. אחרי יותר מעשור של מאבק בכנסת ומחוץ עלה, עבר היום החוק האוסר צריכת זנות. החוק קובע כי מי שיתפס צורך שירותי זנות או במקום שבו ניתנים שירותי מין, יוטל עליו קנס של 2,000 שקלים, ובמקרים חריגים יהיה אפשר להגיש כתב אישום שבצידו קנס של עשרות אלפי שקלים. היום מדינת ישראל הפכה למדינה העשירית בעולם שאומרת צריכת זנות היא לא רק פגומה מוסרית, אנחנו לא ליד, אנחנו אומרים זה אסור, זה לא חוקי. החוק אמנם ייכנס לתוקף רק בעוד שנה וחצי, אך כבר נקבע תקצוב 30 מיליוני שקלים בשנה לשיקום אנשים שצפויות לצאת ממעגל הזנות בעקבות החלת החוק. אני בטוחה שהדבר הזה ייכנס לתוקפו, יעשו הדברים כהווייתם, שוטרים יגיעו אל זירות זנות, ייתנו כנסות, אנשים פשוט יבינו שצריכת זנות הפכה להיות עבירה במדינת ישראל. אבל למרות רצונן של יוזמות החוק, חברות הכנסת שולי מואלם ואליזה לוי, החוק לא כולל סנקציות פליליות. פתחנו היום באמירה ערכית קודם כל. יהיה פה מחקר מלווה, ואנחנו נראה איך זה עובד ואיך זה קורה. יש חובה דיווח כל שנה לוועדת החוקה, מה יתפתח, מה יתקדם. כולם מחייך להסתכל אליי. בזמן שקואליציית הארגונים למאבק בסחר בנשים ובזנות חגיגה בכנסת, הקים אותנו לרחובות בלי שום פתרונות. בחוץ הייתה הפגנה של טרנסג'נדריות שטוענות כי החוק יפגע בפרנסה היחידה שלהן. החוק הזה הוא לא מגן. כבר בתקציב שהוצג עכשיו יש המון דגש על הקהילה הטרנסג'נדרית, בין אם בהקמת דירות חירום, ביצירת אלטרנטיבות, בהלנת חירום לנוער טרנסג'נדרי. זה מאוד מאוד חשוב. השאלה הגדולה היא אם הממשלה הבאה תעמוד בהתחייבות להעביר את התקציב לשיקום אנשים, ואם המשטרה תאכוף את החוק, או שהוא יישאר אות מתה בספר החוקים.